אתם עובדים בימים הקרובים לצאת לחוץ לארץ מטעם מדינת ישראל. עכשיו, בין שתרצו ובין שלא תרצו, אתם שגרירים של מדינת ישראל. כי תבינו שרוב האנשים בעולם לא נחשפו בכלל למדינת ישראל, ואם הם נחשפו, הם נחשפו בדרך כלל לזה שאנחנו איזה מדינה עם אינטיפאדה כל הזמן, שיהודים יורים, חיילים יורים בפלסטינים, זה פחות או יותר הדימוי שיש להם, אם בכלל. לכן 99% זה לא מה אתם אומרים, אלא איך אתם מתנהגים, מה האווירה שאתם מקרינים. אנשים נורא חושבים שהתוכן קובע, ואני כופר בזה, לא התוכן קובע, החיוך קובע, הנימוס, דרך הארץ, ההקשבה, לא להיות אגרסיבי, פשוט להיות בן אדם. אז הדבר הכי חשוב להבין, אתם שגרירים של מדינת ישראל, וכלל ההתנהגות, מסבירת הפנים שלכם, היא תהיה גורם מכריע באיך האנשים יחשבו על מדינת ישראל עוד הרבה עשרות שנים. עכשיו, איך מסבירים בפועל את ישראל? יש אפשר להתחיל לתאר את כל הרקע ההיסטורי וסקירה גיאו-אסטרטגית של המצב במזרח התיכון. משעמם. זה משעמם. אתם הולכים לפגוש מישהו בכיתה י' בוויסקונסין, לא הכי מעניין אותו העניין הזה. מה כן מעניין? תספר עליך. תספר את הסיפור שלך. מה אתה אוהב לעשות? מה החלומות שלך? מה אתה מתכוון לעשות בצבא? כן, במדינת ישראל כל נער ונערה צריכים להתגייס לצבא. תספר על הדבר הזה, מה החששות שלך? את גרה בנתיב הלמדי, תספרי איך זה להיות במשך ימים בתוך מקלט. מה זה בכלל מקלט? בשוודיה יש מקלטים, בפינלנד יש מקלטים, בבלגיה יש מקלטים, לא אין. לכן באמת דרך הסיפור האישי ודרך החלומות והחששות, זאת הדרך הכי טובה לספר את הסיפור הישראלי. ישראל זו מדינת היזמות. כולם פה יוזמים, ובאמצעות החדשנות הישראלית, אנחנו עושים המון טוב למיליארדי אנשים בעולם. אנחנו מעצמה בתחום הרפואה, טכנולוגיות רפואה, טכנולוגיות סייבר סקיוריטי, טכנולוגיות חקלאיות, יותר חלב מהפרות בזכות טכנולוגיה ישראלית, יותר ירקות מכל מטר רבוע אדמה, ומצילים המון המון חיים. אני אוהב לספר איך העולם היה נראה בלי הטכנולוגיות של מדינת ישראל. אז ככה, היית קם בבוקר, בעצם לא היית קם כי שעון המעורר לא היה עובד, כי הסלולר, הצ'יפ שלו, מיוצר בישראל. אחר כך היית מנסה להגיע לעבודה, היית מתברבר כי Waze מיוצר בישראל. היית כבר מגיע לעבודה, לא היה לך מחשב, כי אינטל מייצרת בישראל את העניין. כבר אתה פותח את המחשב כדי לגשת לחשבון שלך, היו פורצים כי תוכנות האבטחה מיוצרות בישראל. הסנדוויץ' עם המלפפונים שאתה אכלת, לא היו שם המלפפונים כי הם מיוצרים על ידי טכנולוגיה ישראלית של טפטפות וחקלאות. וכן הלאה וכן הלאה. בלב שלך, אם אתה מבוגר, יש סבירות גבוהה שיש לך סטנט שמאפשר לדם בעורקים לזרום, הוא לא היה שם כי הסטנטים מיוצרים בישראל. כלומר, חלק גדול מהחיים היומיומיים של אזרחי העולם, תושבי העולם, מיוצרים בישראל, וישראל היא מעצמה של עשיית טוב באמצעות טכנולוגיה בכל העולם. בואו נדבר מילה על הדמוקרטיה הישראלית. בישראל יש מיעוט גדול, מיעוט של ערביי ישראל, בערך 1.8 מיליון ערבים. הערבים הם שווי זכויות לחלוטין במדינת ישראל. הם מצביעים לכנסת. רק בישראל יש כזו דמוקרטיה. הם נהיים חברי כנסת. תדגישו את העניין הזה, כי לפעמים זורקים מילים כמו אפרטייד. איזה אפרטייד? כשמדברים ממש באופן מעשי על מדינת ישראל, יש פער עצום בין הדימוי שלנו לבין המציאות שלנו. אחד הדברים הכי חשובים בהסברה זה המסגור, זה נקרא פריימינג. לכן, הצורה שאנחנו ממסגרים את הסיפור היא דבר דרמטי. עכשיו, הסיפור היום שאוהבים לספר בעולם, זה יש מדינה ענקית שקוראים לה ישראל. ואגב, רוב העולם חושב שישראל היא מעצמה ענקית, כי שומעים עליה בחדשות כל הזמן, אז היא בטח נורא נורא גדולה. אתם יודעים שמדינת ישראל היא בערך ב-10%
בגודל של מדינת ניו ג'רזי. פה מאוד מאוד בקטן, בקושי אתם יכולים לראות את זה, יש מדינה קטנה שנקראת מדינת ישראל, היא מוקפת בערך מיליארד ערבים ומוסלמים. מדינות ערב לא רוצות שהמדינה היהודית הדמוקרטית הקטנטנה הזאת תשרוד. יש היום מערכה היסטורית בין האסלאם הרדיקלי הקיצוני לבין העולם החופשי, שהאסלאם הרדיקלי בגדול רוצה להכיל על כלל העולם את החליפות, את הממלכה אם תרצו, המוסלמית. אז צריך להסביר לאותם אנשים שיושבים אולי בלונדון, או בבלגיה, או בארצות הברית, חבר'ה, מה שאתם קוראים בעיתונים, אנחנו אלה שמגנים, אנחנו החומה הבצורה מול הגל הזה, ואנחנו מגנים עליכם. אנחנו המוצב הקדמי של העולם החופשי במערכה העולמית נגד האסלאם הרדיקלי. אומרים, בגדול, באתם היהודים לפני 70 שנה, ואהבתם מפה את הערבים וגזלתם את השטח שלהם. המציאות האמיתית היא, לפני 3,000 שנה, הייתה פה מדינה יהודית ראשונה של דוד המלך. המדינה הראשונה נחרבה, מה שנקרא חורבן בית ראשון, ואז היהודים גלו לארצות תבל, אבל חזרו והקימו בפעם השנייה מדינה, שהיא נקראת הבית השני. והמדינה הזאת שרדה עד שנת 70 לספירה, ובאמת לפני בערך 150 שנה אחרי שכל הדורות היו פה יהודים, אבל לא בכמויות גדולות, בעצם התחילה השיבה הביתה. בעצם מדינת ישראל היא הפעם השלישית של היהודים, יש מדינה בארץ הזאת, והפעם אנחנו נשאר לנצח. אז לסיכום, כשאתם יוצאים לחוץ לארץ, אתם ישראל. תהיו נחמדים, תחייכו, תהיו גם מצחיקים, זה לא יזיק, ושיהיה לכם המון המון הצלחה.